קוראים כל הגויים התייעדו. כן, יהיה פלאות כאלה שכולם יראו בעיניהם את השם יזבור והתורה והאמונה, וזה רבינו קודש הוא בכוח כל דיבר שגילה ואולם שיש ממנו מתלמידו רבי נתן הליקוטי הזכר, הליקוטי מרן, כל דיבור שלהם זה תיקון כל אוילום, ועל זה היה במשיח והיה הגולה השלמה. כל הגולה תלויה ברבי נתן. שנזכה להתקרב אליו, ללמוד ספריו באמת ולהתקיים ולקיים.